השר מיכאל איתן, דבר ראשון בוא נדבר רגע על הליכוד, לאן מוביל את מדינת ישראל? הליכוד מוביל את מדינת ישראל בהצלחה. בשנים האחרונות אנחנו רואים סגסוג כלכלי, גם המצב הביטחוני מסביע רצון, ראש הממשלה מוביל מהלכים מדיניים שמאפשרים לנו להיות אופטימיים באשר לעתיד, ואני מקווה שגם בתחומים שאנחנו עושים רפורמות גדולות כמו בחינוך, בתחבורה ובבריאות, אנחנו נרשום הישגים שיוכיחו לקהל המצביעים בישראל שהליכוד היא המפלגה הראויה גם להמשיך ולהוביל את המדינה בשנים הבאות. אתם מרגישים טוב, כי הסקרים נותנים לכם כרגע אחוז גדול ואין לכם מתחרים, או שאתם מרגישים אחרת? לא צריך להתבשם מהסקרים. פעם שמעון פרס אמר שהסקרים זה כמו בוסם, הם מריחים יפה אבל הם מהר מאוד מתפוגגים ונעלמים באוויר. אנחנו צריכים לעשות, ומי שעושה ומוכיח את העשייה שלו בסופו של דבר גם יקבל את אמון הבוחר פעם נוספת, ואני מקווה שכך יקרה. טוב, בוא נדבר רגע שנייה מבחינת הפלסטינים שהולכים להכריז על מדינה פלסטינית, איך זה משפיע על הממשלה ומה אתם חושבים הלאה? אנחנו עוד לא יודעים מה יקרה. אני דווקא מסתכל על המצב במובן, בצדדים היותר חיוביים שלו. כמובן שמהלך חד צדדי של הפלסטינים לא יועיל לאווירה. אנחנו צריכים לשנות את האווירה, צריך להיות על בסיס של יותר אמון בין הצדדים. אנחנו כן יודעים שיש שיתוף פעולה בנושאים ביטחוניים מול הרשות, ונכון שאנחנו קצת נפגענו מהעובדה שהם מנסים לשתף את החמאס, שהמשמעות היא חמאס רוצה בחיסולנו, לא כמו שאמר אבו מאזן שהוא נגד אלימות, לא כמו אבו מאזן שאומר שהוא ימשיך שיתוף פעולה ביטחוני עם ישראל גם אם החמאס יהיה. אנחנו לא יכולים שיהיה לנו מצב של כאילו פלסטינים טובים ופלסטינים רעים, ועם הטובים אנחנו משתפים פעולה ועם הרעים אנחנו נלחמים. זה יכול להיות, אבל זה יכול להיות רק בתנאי שהפלסטינים, אלה שאומרים שצריך למנוע אלימות, לא יחזקו את אלה שאומרים אנחנו רק ננהג באלימות, ועל זה יהיה המבחן בשטח. אני מאוד מקווה שהיחסים דווקא ישתפרו וששני הצדדים ימצאו את הדרך לא ללכת למהלכים חד צדדיים, אלא לחפש את הדברים המשותפים שיכולים להמשיך את החיים. גם להם יש סגסוג כלכלי היום ביהודה ושומרון, גם להם יש פחות ופחות אנשים שנפגעו כתוצאה מאימותים כוחניים, ואותו דבר קורה אצלנו. למה לקלקל את זה? במקום לקלקל, יותר טוב שנחזק על ידי דיאלוג ועל ידי דיבור ועל ידי התקדמות בתהליך המדיני. כבוד השר, רק בשני מילים על החוקה לישראל, אתה כאילו מבקש חוקה לישראל, נאמנות לישראל, מה בדיוק הסיפור? חוקה לישראל היא דבר חשוב מאוד לכל אזרח ואזרח במדינה. חוקה נותנת לאזרח מגילת זכויות, היא קובעת עד איפה השלטון יכול להתערב ואיפה זה המקום שבו לאזרח יש זכויות שאסור לפגוע בהם. החוקה היא גורם מחנך, היא גורם משפטי שנותן יותר יציבות למערכת, והחוקה בסופו של דבר היא כלי שבעזרתו אנחנו יכולים גם להתייחס בצורה יותר מתונה לבעיות קשות שיש לנו, שהחוקה לא תפתור אותם. למי אתה מתכוון? לערבים? ליהודים? לא, יש ברוך השם, לא חסר לנו בעיות. יש בעיות בנושא יהודי-ערבי. יש בעיות בנושא של מדינה יהודית ודמוקרטית. מה זה יהודית? בין היהודים לבין עצמם. יש בעיות שנוגעות, כמו שאמרתי, לשיטת הממשל, למערכת היחסים בין הרשויות, כמו בין בית המשפט לממשלה ולכנסת. יש בעיות שנוגעות לאותה מגילת זכויות שדיברתי. הדברים האלה יותר טוב שיגדירו אותם ויקבעו
את המסגרת איך לפתור את הבעיות האלה, אחר כך הפתרונות יהיו בתוך המסגרת על בסיס דברים שהם מוסכמים בגדול, וויכוחים על הפרטים. את הוויכוחים על הפרטים ימשיכו לנהל המפלגות בכנסת, והממשלה תנקוט בצעדים שונים, אבל הכל יהיה תחת מסגרת אחת שבה כולנו, כל אזרחי המדינה, נוכל לומר אנחנו אזרחים שווים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ובה אנחנו יכולים להגשים את כל השאיפות שלנו, לגדל את הילדים, לתת להם חינוך, להשתתף בפעילות הציבורית בתוך המסגרת הזאת של מדינה יהודית ודמוקרטית. זה לא כולל לרמת הגולן או שכן? רמת הגולן היא חלק ממדינת ישראל, החוק הישראלי חל על רמת הגולן. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה.